על הזיכרון הלאומי. לא חקירות. מתחילים מ-1860. תרצ"ג 1937. תרצ"ט 40-1940. נרד בכל המורד 1943, 1945, 48, אני חוזרת אחורה ל-1 בינואר, כי פה יש לנו את חנן זלינגר, עמוס גלילי וחיים בדור, שלוש שכונות תל חנן נהרגו פעולת הדגמול על טבח בתי הזיקוק ובלד השייח וחווסה, היום תל חנן ובן דור. שיכול להרג מספור חודש מאי נהרג חגי לרמן נשר, נראה מה נמצא אותו. לאחר כך שנסתכל בתמונות בדרך שאפשר לחפש שמות של חללים ואיפה הם בדיוק מנצחים. אנחנו עדיין ב-48. כל זה עדיין אנחנו ב-48. פה כל יום מנצחים עושים טקס לאלה שנהרגו באותו יום לפי התאריך העברי, כשזה יהודים, ותאריך לועזי כשזה לא יהודים. 1951 ו-1952, הנה, בוא נחפש פה, אין הרבה. רמי וייסמן, אחר כך בסרט.
1971 1972 אוקטובר 1973 עכשיו אני רואה איפה אני מוצאת את רפי צוקר רפי צוקר פה 73 בסדר? באוקטובר נהרג מלחמת יום כיפור. נכנסנו יש מצגת של כל מיני תמונות וכל מיני קרבות שמונים ותשע סיפור פרטני אחד, אלא משהו שמראה על זה הסיפור.